שלום וברכה, אנחנו שוב נפגשים בפתגמי חוכמה, ואני רוצה היום לשתף אתכם בפתגם שאמר אותו אחד מגדולי הצדיקים, משיחו של רבי ישראל בעל שם טוב, כינו אותו המגיד ממזריץ', רבי דוב בר ממזריץ', והפתגם שלו נסוב על מידת הזריזות. מה אתם אומרים, מידת הזריזות היא מידה טובה? אני מניח שכולנו מסכימים שכן. גם הפחות זריזים שבינינו מודים בעובדה הזאת. הרבה פעמים ישנו מרחק בין הרבה אנשים שמודים במושגים מסוימים לבין מה שמצליחים ליישם בפועל, אבל אל ייאוש, סבלנות, התמדה, עקביות, בסוף גם מגיעים לזה. על כל פנים, זריזות זוהי מידה מדהימה, זוהי מידה חשובה, זוהי מידה שניתן להגיע דרכה להצלחות רבות בכל המישורים. במישור האישי, למשל, אדם שהוא אדם זריז, האדם הזה, הנפש שלו מתפקדת בצורה הרבה יותר בריאה. כאשר האדם הוא עצל, הנפש שלו מפתחת סימפטומים. הוא מרגיש מדוכדך, הוא מרגיש עצוב, הוא מרגיש שהוא לא ממצא את עצמו, הוא מרגיש שהוא לא יכול להצליח בשום דבר. כאשר האדם זריז, הוא פעלתן, הוא נמרץ, אז במישור האישי הוא מצליח לפתח את האישיות שלו, לפתח את היכולות שלו, להשתמש בכישרונות שלו. במישור הזוגי, בעל שהוא זריז, אישה שהיא זריזה, זה דבר נפלא. אתם יודעות, נשים יקרות, החכם באדם שלמה המלך מלמד אותנו שאחד המאפיינים של אשת חיל זה ותקום בעוד לילה. אשת חיל קמה בזריזות, קמה בשעה מוקדמת, לקדם את העניינים, לקדם את התהליכים. זה דבר נפלא. אני לא אמרתי עכשיו לאנשים היקרות מתי לקום, רק רצינו לבטא שזריזות היא דבר שמבטא את הצלחת תפקוד וניהול הבית, בין היתר. גם במישור הרוחני, הזריזות מסייעת לאדם להתגבר על מכשולים, להתגבר על קשיים בעבודה רוחנית, להתגבר על מחשבות שליליות, להיות זריז, להתקדם הלאה, לצאת מניסיונות, להתקדם בלימוד, להתקדם בהתעלות רוחנית, וגם להחליט החלטות. להחליט החלטות, להתקדם, שעושים את הדברים בשיקול דעת, מאידך, עם הדרכה נכונה, וכמובן בצורה די זריזה, זוכה אדם להתקדם ולנצל את החיים שלו בקרבת אלוקים. על כל פנים, אחרי ההקדמה הקצת ארוכה הזאת, אני רוצה לחשוף אתכם לפתגם שאמר אותו המגיד ממזריץ'. המגיד ממזריץ' אמר את הפתגם הבא: כל זריזות טובה, חוץ מהזריזות בלשונו של אדם. זריזות היא טובה בכל האיברים שלנו. ההשלכות שלה סקרנו מקצתן. אבל הזריזות בלשון זה מסוכן. כאשר אדם פזיז להגיב, פזיז לומר דבר לפני שהוא התבונן וחשב עליו, התוצאות יכולות להיות הרות אסון. למשל, למה הדבר דומה? אדם שלוקח חץ, מחבר אותו לקשת, יורה אותו בלי התבוננות, הוא יכול ליצור נזק בלתי הפיך, חלילה וחס. גם האדם צריך לדעת. זריזות בלשון זהו דבר מסוכן. כאשר אדם ממהר להגיב ומהר לומר דברים, הוא לא יכול להתבונן מה הוא אומר, מה הוא מוציא מפיו. ולכן חשוב מאוד שהאדם יתבונן לפני שהוא מוציא מילה מפיו. כמו שאמר אחד מגדולי ישראל, קודם שאני מוציא מילה, אני שולט עליה. אחרי שהוצאתי את המילה, היא שולטת עליי. לכן, כמה עולם יפה יותר ניתן ליצור. עד כמה אנחנו יכולים ליצור חיים טובים יותר, על ידי זה שאנחנו מקפידים להיות ערניים לפני שאנחנו עונים, לפני שאנחנו מגיבים. והשיקול הדעת, לדון לכף זכות, להבין את המצוקה, להבין שטקטית זה לא בריא לענות מהר, בכל קנה מידה שלא יהיה. זוהי מעלה גדולה מאוד. אמר פעם אחד מגדולי ישראל, הזריזות להגיב היא נובעת מהעצלות לחשוב. הזריזות לענות היא בעצם תולדה של אדם שמתעצל להעמיק, להתבונן ולחשוב מה ההשלכות של מה שיאמר. לכן, כאשר אנחנו נקפיד על מידת הזריזות, אבל בלשוננו נהיה ערניים, סבלניים, והיה זה שכרנו לאיכות חיינו, ובעזרת השם שנזכה שיקוים בכל אחד מאיתנו. שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו. בהצלחה.